אוקיי, אז אנחנו מדברים על תכן מוצר, תכן חדש, מוצר חדש, ואנחנו רוצים לעשות ניסויים עם כמה תכנונים אפשריים כדי להגיע למוצר האופטימלי, ואמרנו שמכיוון שאנחנו מדברים על תכן חסין, אז בעצם אנחנו בתכן נשים לב לא לפונקציית מטרה אחת, לא רק לממוצע שאנחנו נמצא להביא אותו לאופטימיזציה, אלא גם לשונות, שהשונות מייצגת בעצם את ההיבט של החסינות של המוצע. ואז כשאנחנו מתחילים לעשות ניסויים, ואני קורא לזה במרכאות לשאול את המוצר, לשאול אותו איך הוא התנהג, יש לנו בעצם שתי שאלות. השאלה הראשונה היא לזהות איזה פרמטרים או איזה גורמים משפיעים על תכונת האיכות שמעניינת אותנו, וציינתי מספר פעמים שבקורס הזה אנחנו נדבר רק על תכונת איכות אחת, אבל בהחלט אפשר לדבר על וקטור של תכונות איכות, לשם הפשטות אני אומר את זה, וכמובן אפשר אחר כך להרחיב, אתם יכולים להרחיב בצורה של לימוד עצמי. אז השאלה הראשונה היא בעצם אילו גורמים משפיעים על תכונת האיכות, וכאן אנחנו מדברים בעצם רק על ההשפעה על הממוצע. והשאלה השנייה, מהו התכן האופטימלי? ואמרנו עוד שבעצם כדי לברר אילו גורמים או פרמטרים משפיעים על תכונת האיכות של המוצר, מספיק שאנחנו לגבי כל פרמטר נבדוק אותו בשני ערכים. מפני שברגע שאנחנו מוצאים הפרש מובהק בין שני ערכים של פרמטר תכנון, ברור שהפרמטר הזה משפיע על תכונת האיכות. לא צריכים לעבור למשהו יותר רחב, לא שלוש רמות ולא ארבע רמות, שתי רמות מספיקות כדי לתת תשובה הפרמטר משפיע על תכונת האיכות או לא. אז זו שאלה אחת. ואחרי שאנחנו בעצם עושים את הסינון ובעצם מוצאים את אותה תת קבוצה של פרמטרים שמשפיעים על תכונת האיכות, אנחנו נעבור לשלב השני של מציאת התכן האופטימלי, ושם אנחנו נעשה שני דברים שהם שונים מהשלב של הסינון. אנחנו בשלב הזה א' נעבור משתי רמות ליותר, אנחנו בקורס הזה נסתפק בשלוש רמות. למה אנחנו רוצים בעצם שלוש רמות? לגבי כל פרמטר שמצאנו אותו כפרמטר מובהק, משפיע על תכונת האיכות. למה רוצים לעבור לשלוש רמות? כי דרך שתי נקודות, אתה רוצה לדעת איך הקו... בדיוק, בדיוק. שלוש נקודות, אני כבר רואה את צורת ההתנהגות הכללית של הפרמטר, ואז זה סיכוי שאני אוכל למצוא ערך אופטימלי או קרוב לאופטימלי. אז זה דבר אחד, זה שלוש רמות. והדבר השני, אנחנו בשלב הזה של קביעת התכן האופטימלי ביחס לאותם פרמטרים שנמצאו מובהקים, אנחנו מביאים בחשבון גם את השונות של תכונת האיכות, ואנחנו נשתדל את השונות להביא גם למינימום. זאת אומרת, כשאנחנו נבצע את התכן האופטימלי, אנחנו גם נביא לאופטימום את הממוצע. אני אומר נביא לאופטימום, יש יכולות להיות שלוש מטרות שונות, מינימום, מקסימום, הכי קרוב לערך הנומינלי, ולגבי השונות אנחנו נרצה להביא אותה למינימום. כאן יש בעיה, מפני שהרבה פעמים השונות תלויה בתוחלת. באיזה התפלגות השונות לא תלויה בתוחלת? נורמלית. נורמלית, בדיוק. הנורמלית, אנחנו יודעים, יש שני פרמטרים, פרמטר מיו, התוחלת, פרמטר סיגמה, פקיעת התקף, אנחנו יכולים לקבוע את שניהם בצורה עצמאית. האמת היא שאפשר להוכיח באופן סטטיסטי, שאם אנחנו לוקחים מדגם כלשהו, ומחשבים את הממוצע בסטיית התקן, אם הם בלתי תלויים סטטיסטית, ההתפלגות היא נורמלית. ההתפלגות של הממוצע נורמלית, לא של המוצע. ההתפלגות היא נורמלית, התצפיות באות מהתפלגות נורמלית.
וזה, ותשימו לב שזו תכונה שמאפיינת את ההתפלגות הנורמלית. זאת אומרת, אם אני יכול להראות באופן סטטיסטי שאם הממוצע בסטיית התקן יש ביניהן קורלציה, הממוצע המדגמי בסטיית התקן המדגמי, זה אומר שההתפלגות היא נורמלית. זאת אומרת שאין אף התפלגות אחרת שבין הממוצע וסטיית התקן הם בלתי קוראים. ואז בעצם תגוד שבא... איך אתה מוכיח את זה אבל? סליחה? איך אתה מוכיח את זה אבל? את לא רוצה באמת לראות את ההוכחה. אוקיי. חשבתי. אבל פשוט צריכים לקחת התפלגות מעריכית. יש פרמטר למדה שקובע גם את התוחלת וגם את סטיית התקן. אז בהתפלגות המעריכית התלות היא מלאה. קבעתי את הממוצע, קבעתי את סטיית התקן. איך זה קשור לעניין של תכן מוצרים? למה זה קשור? מישהו יכול לתת איזשהו רעיון? למה העובדה שהממוצע וסטיית התקן קשורים ביניהם, יש לזה השפעה על האופן שאנחנו מבצעים את תכן הפרמטרים? אז התשובה היא פשוטה, אנחנו, כשאנחנו מבצעים את התכן האופטימלי, אז יהיה לנו מדד של הממוצע ויהיה מדד של השונות, שאנחנו רוצים להביא אותה למינימום. וכל התכן האופטימלי מניח שבעצם ברקע שיש לי כאן שני משתני החלטה בלתי תלויים, יש לי את הממוצע, יש לי סטיית התקן, אבל הם לא בלתי תלויים. וזה הטריד את טגוצ'י, ואז הוא אמר, אני רוצה לקחת מדד אחר שבעצם ינטרל את ההשפעה של הממוצע על סטיית התקן. הוא הציע איזה מדד יחס אות רע שאנחנו נדבר עליו בהמשך, אבל בעיקרון היום כבר לא משתמשים בזה, יש איזה טכניקות אחרות, נדבר על זה. אבל זה לסיפור השלב השני, בסופו של אותו שלב אנחנו מסיימים לבצע את תכן הפרמטר. אתם זוכרים, בכל התכנון של מוצר חדש אמרנו יש את קביעת האפיון של המוצר, איזה אופיינים יהיו בו, שזה אין כאן מה להגיד, כל מוצר בעצמו, יש את תכן הפרמטרי, והדבר האחרון זה תכן הפיצויות, שזה כבר למד בגישה של טגוצ'י. אז אנחנו בעצם היום בשלב של הסינון, והתחלנו ללמוד טבלאות אורתוגונליות. אז מה המיוחד לטבלאות האורתוגונליות? למה אנחנו לומדים טבלאות אורתוגונליות ולא משתמשים במה שלומדים בכל קורס שיצא בסטטיסטיקה, וזה ניתוחי שונות? כן, אנחנו רוצים הרי לדעות את הפרמטרים המובהקים, אז למה לא לעשות ניתוחי שונות רגילים? כדי לחסוך ניסוי? בדיוק, מפני שכל ניסוי ראינו משמעותו זה בעצם לבנות מוצר לפי איזשהו תכן משלו, כן? בהתאם לתכן הניסויים, ואנחנו רוצים איזושהי שיטה שתאפשר לנו לזהות את הפרמטרים המשפיעים, אבל בכל זאת שלא נבצע מספר רק של ניסויים. אז דבר ראשון שעשינו, הקטנו את מספר הרמות של כל פרמטר לשניים. דבר שני שאנחנו עושים, אנחנו משתמשים במערכים אורתוגונליים. ומה המאפיין של מערכים אורתוגונליים? שוב, אני חוזר כמעט על מהמפגש השני, אשר הייתה כאן הפסקה של שבועיים, שנדע איפה אנחנו נמצאים. אז מה המיוחד במערך האורתוגונלי? שכל שורה כל עמודה מתאפסת. שמספר הרמות, הוא זהה לכל רמה ורמה, כן? מספר ההופעות של כל רמה הוא זהה, אם יש לנו שתי רמות, אנחנו מסמנים אחת בפלוס ואחת במינוס, מספר הפלוסים ומספר המינוסים בכל עמודה יהיה שווה, כן? כך שלמעשה כשאנחנו משווים את הממוצע של שתי הרמות, יש לנו כאילו מדגמים בגודל שווה, לא יהיה מצב כמו שה-one at a time שהראיתי קודם, ברמה אחת מופיעה בפעם אחת, וכל הרמות האחרות, והרמה השנייה מופיעה מספר גדול של פעמים. כאן יש לנו איזון, כל רמה תופיע מספר פעמים זהה,
בכל עמודה ועמודה. אז זו הייתה תכונת האיזון, ומה הייתה התכונה השנייה? חשובה שמערכים אורתוגונליים. אינטראקציה? אינטראקציות זה אי-תלות בין תוצאה של, של הניתוח. אי-תלות, כן, אורתוגונליות, כל שתי עמודות במערך אורתוגונלי הן בלתי תלויות. עכשיו בעבר בספרים ישנים הייתם רואים שיש מערך אורתוגונלי ושם קראו לרמה מסוימת אחת ולרמה השנייה שתיים, ואז שהכפלת את העמודות לא ראית את האורתוגונליות. אבל היום בכל הספרים שיצאו נאמר שבע שנים האחרונות, אתם רואים שהרמה אחת מסומנת בפלוס, הרמה השנייה במינוס, ואז פלוס ומינוס כופלים כל שתי העמודות ורואים שהעמודות הן אורתוגונליות. עכשיו דיברנו גם על ה... אז אלו שתי התכונות של מערך אורתוגונלי, ומה זה... זה אבל בשלב הסינון, כאילו, כי אחרי זה, למשל, במאמר שנתת פה, אז... של רפאל. של רפאל, אז הסתכלתי, ולמשל, הם בדקו טמפרטורה, כן. אבל הם לא בדקו, נגיד, כל רזיסט עם כל הסוגי טמפרטורות. אז לא כל כך הבנתי איך הם הביאו למה. למה הם צריכים לבדוק עם כל, סוג... כל רמות הטמפרטורה, אם זה מערך... נכון, יש שתי רמות. אבל נגיד אם, כאילו, בקיצור, לא, איכשהו לא, לא יתפס לי שם במאמר, אז יכול להיות ש... איזה מערך הם השתמשו של N8? L16. אוקיי, אז מה לא, לא בדיוק היה ברור? נגיד, השתמשו ב-1000, בטמפרטורה נגיד של 1000, אז כן. השתמשו בשלוש פעמים, ובטמפרטורה של 700 השתמשו נגיד 4 פעמים. ואז זה לא... אם נגיד הייתי נתת איזה 1 מינוס 1 או כל מיני כאלה, זה לא יתפס לי בסוף העמודה. רק רגע, אבל מספר הפעמים שהם, את אומרת בעצם שעל כל שורה הם חזרו מספר שונה של פעמים. אני לא מדברת על כל ניסוי היה אחר. הם עשו, לא, הם עשו כל ניסוי פעם אחת. אוקיי. אבל אם למשל הם השתמשו נגיד בטמפרטורה של 1000, אז הייתי מצפה שהם השתמשו ב-1000 בטמפרטורה של 1000 אותו מספר פעמים, כמו שהם משתמשים בטמפרטורה של 700 ובטמפרטורה של 800 וכאלה, אבל הם לא עשו. הטמפרטורה זה פרמטר? היה להם שם 4 פרמטרים. הם השתמשו ב-4 סוגי... הטמפרטורה זה אחת מהם. כן. הם השתמשו ב-4 סוגי רזיסט. 4 סוגי טמפרטורה לפני, טמפרטורה אחרי, כן. כאילו כל אחד מהם היה להם 4 אפשרויות. כן. אז אני מצפה שלמשל אם יש להם טמפרטורה של 700, ה-700 יופיע את אותו מספר של טמפרטורה של 1000 בניסויים. כן. אז זה לא כך. לפחות הספירה שלי. נכון. עד כמה שאני זוכר, משתמשים שם במערך או L8 או L16? L16. אז אין שיש עשר מסעת, אותו צריכה להופיע מספר שווה של פעמים. לא, אבל... נראה אבל שיש איזשהו שיפט מסוים, כי פה הם מתחילים ב-1000 והם עולים 500, ופה הם מתחילים ב-2500. בואו נדבר על זה אחרי הפסקה, בסדר? כדי לא... עולים 1500. הרציפות ב... זה פשוט סוי. זה לא מתאפס. אוקיי, אז... זה בעצם מערך אורתוגונלי, כן, בשלב של הסינון, שתי רמות, אורתוגונליות, ואז דיברנו גם על האפקט של האינטראקציה. מה זה אינטראקציה? אינטראקציה בין X1 ל-X2 אומרת מה? איך השינוי ב-X יכול להשפיע על ה... מה, איך הגדרנו את האינטראקציה? שינוי בפרמטר אחד משנה את, ה... את הקשר בין פרמטר אחר לתכונת הפוס שאנחנו עושים. בדיוק. אינטראקציה בין שני פרמטרים, שני משתנים בלתי תלויים, המשמעותה ששינוי במשתנה אחד גורם לשינוי בצורת הקשר בין המשתנה השני ובין ה-Y, בין המשתנה התלוי. ואמרנו שלכן גם כשאנחנו מייצגים אפקט של אינטראקציה ב... מודלים, מודלית לינארית, האינטראקציה מופיעה בצורה של מכפלה, כן? אם יש אינטראקציה בין X1 ל-X2, אז X1 מופיע לבד, X2 מופיע לבד, מופיע גם X1 כפול X2.
למה זה עדיין רגרסיה ליניארית? למרות שזה מכפלה של מקדמים, שזה כביכול לא ליניארי. למה זה עדיין רגרסיה ליניארית? למה המכפלה של משתנים ברגרסיה ליניארית עדיין? למה אני יכול לעשות את זה? זאת אומרת, המודל שלי הוא מודל לא ליניארי, ובכל זאת אני משתמש ברגרסיה ליניארית. התשובה היא מאוד פשוטה, אני יכול להניח שיש לי שני משתנים בלתי תלויים, יש לי x1 ו-x2 ו-x1 כפול x2, אני קורא ל-x1 כפול x2 x3. ואז אני שוב ברגרסיה ליניארית, נכון? זה לא ילך, בסדר. ואחר כך x1 כפול x2 זה כאילו x3, אז יש לי שלושה משתנים בלתי תלויים במקום שניים, אבל אני עדיין נמצא בתוך הרגרסיה ליניארית. למה שהם לא תלויים? x3 מורכב מ-x1 באיזשהו אופיין. לא, אם יש לי משתנים בלתי תלויים אני יכול לקבוע את הערכים שלהם כרצוני. המשמעות היא שהם בלתי תלויים. אבל אולי אני פספסתי, אבל אם x3 מורכב מ-x1 כפול x2, אז יש קשר בין x1 ל-x3. אתה מדבר על בין x3 ל-x1 ל-x2. כן, ודאי, כי x1 עולה גם x3 עולה. אתה צודק, אתה צודק. וזו אחת הבעיות של, אנחנו רואים את זה גם בשימוש נרחב בפולינומים למידול לא ליניארי, שבעצם השימוש בפולינום יוצר קורלציות פנימיות בין המשתנים הבלתי תלויים. אם אתם זוכרים מרגרסיה ליניארית, אנחנו רוצים שהקשר בין המשתנים, שהם יהיו בלתי תלויים. וזו אחת הבעיות באמת בפולינום, או שימוש במודל לא ליניארי ברגרסיה ליניארית. למה לא עושים ניתוחי שונות במקום רגרסיה ליניארית במקרה הזה? רגרסיה ליניארית וניתוח שונות אותו דבר. אותו דבר. פשוט צורת ניתוח אחרת. אוקיי, אז אמרנו שזאת אינטראקציה, ולמעשה מה שעשינו בשיעור האחרון, לקחנו דוגמה של מערך אורתוגונלי מסוג L4, וניתחנו אותו עד הסוף, ודבר אולי חדש שלמדתם, חוץ מאשר לבצע ניתוח של מערך אורתוגונלי, זה שבעצם כשאנחנו, טוב, אני אשב כדי שלא נצטרך פה פעם לעקוב אחריי, טוב, מי שרוצה לצלם במקומי הוא מוזמן, אבל תודה. אחרי זה נעלה את זה ליוטיוב. סליחה? נעלה אותך ליוטיוב אחרי זה. קודם כל אני פה מיוצג ביוטיוב, וזה לא כל כך חסר לי. האמת היא שאחד התנאים, אחד ה... כשכתבה איתי בקשר לבקשה שלה לאפשר לה להציב מצלמה בהרצאה, אז התנאי שלי היה שהיא תיתן את ההעתק של המקור, כדי שאם מישהו יעשה איזושהי מניפולציה במה שהופיע ביוטיוב, ואני לא אומר שהיא תעשה, אבל הדברים האלו כשמתחילים להתפזר אין לזה, אין לי שום שליטה, אז לפחות שיהיה לי ילד המקור. אז איפה היינו? כן. אז ביצענו ניתוח מלא של L4, וראינו דבר מאוד מעניין. א', אנחנו יכולים באמצעות L4, ניתחנו שם שלושה גורמים, כלומר, ידענו שיש שם אפקט שקראנו לו אפקט של חפיה. אתם זוכרים מה זה אפקט של חפיה? Confounding? לא דיברנו, ידעתי שהשבועיים האלו יעשו שמות בקום. לא, קראתי דווקא את כל השיעור לעומק. אנחנו חפיית מכונות בקוראים. כן. איך שמענו תמיד על פעם הראשונה? אז אולי אתה מתבלבל. לא, אני לא מתבלבל. האמת היא שבקורס שלמדתי זה נקרא אינטרפירנס באנגלית. והחפייה שלי זה נראה נקרא קונפאונדינג. זה לא מופיע חפייה.
באמת? בואו אני אסכיר לכם באיזה כשדיברתי על כך. אמרנו, קודם כל אני בטוח כן דיברתי על כך, אבל אני אזכיר לכם. אמרנו שלמערך L4 אני יכול להקצות שני גורמים, או אותה גורמים. ואז שאלתי, אז מה בעצם אני משלם? איפה התשלום שלי? מפני שאם בשלושה גורמים, בעצם במערך מלא, ניתוח שירות, הייתי צריך לבצע 8 ניסויים, כל הקומבינציות האפשריות, 2 בחזקת 3. וכאן אני מבצע רק 4 ניסויים. ואז שאלתי מה התשלום. ושאין כאן, אין מצב של ארוחה חינם, כן, באנגלית, פרילנש. מה התשלום שלי? ואז אמרתי, התשלום הוא שבעצם בעמודה השלישית, כשהקציתי לשם את ה-C, אז יש לי שם גם את אפקט האינטראקציה. זאת אומרת, אם אני בודק את המובהקות של העמודות, אני יכול לבדוק מובהקות של כל עמודה, בין אם הקציתי לה גורם ובין אם לא. אז בעמודה השלישית מופיעה אינטראקציה בין העמודה הראשונה והשנייה. איך אני יודע איפה נמצאת האינטראקציה? גם דיברתי על זה? מכפלה עם עמודה מסוימת היא אינטראקציה של שתי עמודות אחרות, השתי עמודות האחרות, המכפלה שלהן תיתן את העמודה שבה מופיעה אינטראקציה. זו צורה פשוטה למצוא איפה נמצאת האינטראקציה. ואז אמרנו איפה תשלום? אז אמרנו התשלום הוא בכך שבעמודה השלישית, אם אני אקצה שם גורם נוסף, גורם C, ואני אמצא שהעמודה השלישית לא מובהקת, אז בסדר, אז אני יודע שגם הגורם C לא מובהק, וגם האינטראקציה לא מובהקת. אבל אם זה כן מובהק, אז אני לא יודע. וזה בדיוק הנושא של החפיה, confounding. זאת אומרת, ישנם מצבים שבאותה עמודה יהיה ייצוג למספר אפקטים. ואז אם אותה עמודה יוצאת מובהקת, אני לא יודע ממה המובהקות הזאת. האם אפקט של אינטראקציה, או מהפרמטר שהקציתי לאותה עמודה. עכשיו, למה תגוצ'י... מה זה בדיוק החפיה? החפיה זה... אולי קראתי לזה בלבול? בלבול, כן. בלבול, אוקיי, כן. באנגלית זה... כן, יפה, אז אוקיי, זה טעות שלי, אבל הזכרתי. אז... קראתי לזה בלבול, לפעמים קוראים לזה חפיה, לפעמים בלבול. אבל הבלבול הוא, אז בואו נשאר עם המושג שהזכרתי של בלבול. הבלבול הוא שאם העמודה השלישית יוצאת לא מובהקת, אין לי בעיה. אז אני יודע, גם הגורם לא מובהק וגם האינטראקציה. אם היא כן יוצאת מובהקת, אני לא יודע. לא יודעת אם זה שילוב של שני גורמים הקודמים? כן, אבל למשל... יש לי, עכשיו אני בודקת שלושה דברים, נכון? אני יכולה... שלושה גורמים. שלושה גורמים. A, B ו-C. כן? לעמודות קראנו 1, 2, 3, הקציתי שלושה פרמטרים לעמודות. ואני מגלה שעמודה C היא בעצם מכפילה של A וכפול B. אין צורך לגלות, זה המבנה של המערך האורתוגונלי. אוקיי, בסדר. אז אני יודעת שעמודה C היא מכפילה של A כפול B. נכון. אבל גם A, B יוצא מכפילה של C כפול A. בדיוק. אתה בעיה? אתה בעיה. בעצם לגבי כל עמודה ועמודה, זו אותה בעיה. ברגע שהיא תצא, עמודה כלשהי ב-L4 תצא מובהקת, אני לא יודע האם המובהקות היא בגלל הפרמטר של המוצר שהקציתי לאותה עמודה, או שזה תוצאה של המובהקות של שני הגורמים האחרים. עכשיו, ב-L4... תשלום כבד לעשות את זה קצת. סליחה? זה תשלום כבד, כי אתה עושה את הניסוי בעצם כדי לברר את המובהקות. אז זה מה שטגוצ'י אומר. אם אני יודע משיקולים הנדסיים שאין אינטראקציה, למשל אני יודע שלא יכולה להיות אינטראקציה בין A ל-B, אין לזה משמעות. A זה נניח עובי של איזה שכבה שאני מצפה, ו-B זה אני יודע טמפרטור. המהנדסים אומרים לי, לא יכולה להיות אינטראקציה בין A ל-B, מפני שאלו שני גורמים שונים לגמרי. אז הוא אומר, אני לוקח את הידע ההנדסי הזה, ומנצל אותו כדי לבצע ניסוי שהוא יותר קטן, ועולה לי פחות כסף.
זה שתזכרו לבנות מוצר, קחו, נתתי את המכונת צילום שסיפרתי על כך באחת ההזדמנויות, כמה ניסויים היפנים ביצעו במכונות צילום שהתחיל לדור החדש לפני שהם הוציאו אותו לשוק. כל מכונה כזאת לבנות זה אלפי אלפי דולרים, שלא לדבר על הזמן לבצע את הניסוי. ולכן טגוצ'י אומר, חלק מהאינטראקציות אני יודע שהן לא קיימות, אז בואו נבנה את הניסוי בצורה כזאת שאני אקצה פרמטר של המוצר באותה עמודה שאני יודע שהאינטראקציה שלה היא בלתי אפשרית. עכשיו זה לא אומר שבאותה עמודה אין אינטראקציות בין שתי עמודות אחרות, אבל אני יודע שבמוצר הזה האינטראקציה הזאת לא יכולה להיות מובהקת, היא לא קיימת, ואז אני יכול באותה עמודה להשתמש כדי להקטין את מספר הניסויים שאני מבצע. זה בעצם התרומה העיקרית של טגוצ'י, שאתם יכולים לשאול למה הם צריכים לחכות לטגוצ'י, המערכים האורתוגונליים, נדמה לי שזה פישר באנגליה, בנה אותם כבר בתחילת המאה ה-20. המערכים האורתוגונליים היו ידועים. אבל כמו בהרבה תחומים אחרים, הדו-שיח או הדיאלוג בין המהנדסים והסטטיסטיקאים לא היה כל כך, כל כך חזק. אני לא סטטיסטיקאי במקום, אבל אני רואה את זה היום בתחום הרפואה, שאנחנו צריכים לבוא ולהכניס את זה של שיטות חדשות קצת יותר מתקדמות, אז כמעט אין לי מי לדבר. זה אחת הסיבות שאני לא רוצה שתכם ביוטיוב שאחר כך יתקנו אותי על הדבר הזה, אבל הדברים האלו משתנים. זאת אומרת, יש היום מתחילה להיות יותר פתיחות במודלים קצת יותר מתוחכמים, לא הרבה יותר. אז זה דבר אחד. ודבר שני שלמדנו בדוגמה שסיימנו את פתרונה במפגש הקודם, זה שלאחר שראיתי או ראינו ששלושת הגורמים יצאו לא מובהקים, לקחנו את הגורם הכי פחות מובהק ואמרנו השונות שמיוצגת על ידי הגורם הזה היא שונות הכי פחות מובהקת, בואו נכניס אותה לגורם הטעות. ומוכרים לקחנו את ה-X בריבוע של אותו גורם והכנסנו אותו לגורם הטעות, ועשינו איתרציה נוספת, ובאיתרציה הזאת כבר קיבלנו את A ו-B מובהקים. נדמה לי A היה ממש מובהק ו-B היה קרוב למובהקות. ועד שוב הכנסנו את הגישה ההנדסית, אמרנו ה-B אומנם לא מובהק אבל הוא די קרוב למובהקות, וזה שאנחנו משתמשים ברמה מובהקות של 10% זה די שרירותי. אם הייתי משתמש ברמת מובהקות של אולי 15%, אז בי גם היה נכנס לתכנון כפרמטר מובהק. ולכן אני אומר, לא צריכים להשתמש כאן בשחור לבן, אלא בתחום האפרפר. בתור מהנדסים אני אומר, בגישה ההנדסית. לכן הבי, מכיוון שהוא היה די קרוב למובהקות, אמרנו שכשאנחנו מתכננים את המוצר, נביא בחשבון גם את A וגם את B. לא את C. C, ניקח אותו בערכים הכלכליים שלו. אבל מי שמשפיע על ה-Y, בתכונת האיכות זה גם A וגם B. כן. כשאתה אומר די קרוב, אם יש לנו שלוש פרמטרים, אנחנו רוצים שאחד, בוא נגיד, אנחנו רוצים להסתכל ברמה של 95%, אחד הוא יוצא מובהק עם הערך מהטבלה, לפי טבלת F. אם הערך הוא בוא נגיד 5, אז יוצא ממש מובהק 60%. כן. כן. בוא נגיד יוצא 60. והשניים האחרים יוצאים קטנים מהערך הקריטי, קטנים מהערך הקריטי, אבל אחד הם קרוב לערך הקריטי. שאלה אם יש לי, אם יש לי כבר אחד שהוא ברמת מובהקות מאוד מאוד גבוה, אני עדיין אתייחס למי שקרוב לערך ויעשה את הרמה השנייה, או שאני עוזב אותו. הדבר הטוב ביותר זה, אם אתה אומר יש שניים, אז לעשות את האיתרציה כמו שעשינו כאן. זאת אומרת, לקחת את אותו משתנה שמאוד רחוק ממובהקות ולהכניס את תחום הריבועים שלו לגורם הטעות ולעשות את הניתוח מחדש. כן? זה בעצם מה שאנחנו עשינו כאן. זאת אומרת, אם היה לי עוד גורם נוסף שרחוק ממובהקות, הייתי חוזר על התרגיל הזה שוב.
ובעצם תשימו לב שברגרסיה אנחנו רוצים נניח להריץ מודל של רגרסיה, אנחנו עושים דבר די דומה, אנחנו מריצים נניח רגרסיה מלאה, ואז רואים איזה גורם הוא מאוד לא מובהק, מוצאים אותו מהמודל ומריצים את המודל מחדש. עכשיו מה זה נקרא להוציא משתנה בלתי תלוי מהמודל? ולהכניס אותו לתחום התלוי. כך שמה ששאלת, ניתוח שונות, רגרסיה ליניארית, זה שתי פנים של אותו ניתוח. ואתה באמת תראה, תראו שאתם מריצים ניתוחי רגרסיה ליניארית, תמיד יש לכם אופציה לבצע גם ניתוח שונות. אוקיי, אז בעצם בזה סיימנו את המפגש הקודם, פתרנו דוגמה שלמה של שימוש ב-LR. אני רוצה, אנחנו נמשיך ונדבר על מושגים נוספים בתחום של שימוש במערכים אורתוגונליים לפני שאנחנו נעבור לשלב השני של תכן אופטימלי של המוצר. כן, אנחנו עדיין בשלב של הסינון. וכמו שיש L4, יש L של 2 בחזקת K, ש-K יכול להיות 3 ו-4 ו-5, ועם אחרות יש לנו לא רק L4, אלא יש לנו L8 ו-L16 ו-L32, וכולם הם מערכים של שתי רמות, ובנויים כמו L4. למשל מערך L8, מהו מערך L8? מה אומר ה-8? כמו ב-L4? מאמר ה-4? שמונה תכנונים של ניסויים. שמונה ניסויים, כן, שמונה רמו, שמונה תנאי ניסוי, ומספר העמודות, תמיד במערכים האלו בשתי רמות, מספר העמודות קטן ואחד ממספר הניסוי. זאת אומרת, כמו ב-L4, כן? ב-L4 היו ארבעה ניסויים, היו שלוש עמודות. L8, שמונה ניסויים, שבע עמודות. ומה אתה עושה אם אין לך כל כך הרבה פרמטרים? אין לי בעיה, הבעיה היא יותר פרמטרים. אבל כמו ב-L4, אני יכול להריץ עם שני פרמטרים, אין שום בעיה. L4, שני פרמטרים. כמה ניסויים היינו צריכים? בואו ניקח את המערך האורתוגונלי השני, L4, הבא אחריו זה L8, כן? 2 חזקת 3. כמה ניסויים הייתי צריך לבצע במערך מלא? שבע פרמטרים. למוצר שלי יש שבעה פרמטרים ואני רוצה לבדוק איזה משפיע על תכונת האיכות שלי. שאלה בסיסית וכל תכן הנדסי. אז כמה ניסויים הייתי צריך לבצע? תזכרו, כל פרמטר 2 בחזקת 7 וזה כמה? 512. בוא נראה, מה זה 2 בחזקת 7? זה 2 בחזקת 3 כפול 2 בחזקת 3 כפול 2. 2 בחזקת 3 זה 8, 8 כפול 8 זה 64. 22. 128. כמה ניסויים אנחנו נמצא? 28. שים את הסיפור של תרכובות בו, בדיוק בסיפור. אבל, מה התנאי לך שנוכל לבדוק שבעה פרמטרים? אינטראקציה. חוסר אינטראקציה. או אינטראקציות שלא מעניינות אותנו. לא, לא שלא מעניינות אותנו, שהן לא קיימות. שאם זה לא מעניין אותנו עדיין, אנחנו לא נדע אם העמודה יוצאת מובהקת, האם זה בגלל הפרמטר של המוצר או בגלל האינטראקציה. אז בעצם אנחנו יכולים, אם אין אינטראקציות, במקום שבעה פרמטרים לבדוק את השפעתן על האיכות של המוצר, אנחנו יכולים לבצע רק 8 ניסויים. איזה אחוז זה מה-128? קטן. 6%, 5%. ואנחנו רושמים